איך שומרים על הסמארטפונים והטאבלטים הכל כך יקרים, גם לכיס וגם ללב המשתמשים ההולכים ומתרבים? נוגה ניר נאמן מציגה כמה חידושים מעניינים. טוב, יש לנו כאן פעולה רגילה של שטיפת כלים, זה קורה כל יום. קצת מים, קצת סבון, טלפון ליד, ומה קורה כשהוא נופל פנימה? המכשיר עובד. הכל אנחנו עושים עם הטלפון החכם, בלי הגנה ובלי כיסוי, זה נגמר כך. היום כמעט כל נזק אפשר למנוע מראש. בתנאי שהצטיידתם במגן נכון. לא נשבר, שלם. ניסיון זריקה מגובה של 2 מטרים. בואו נראה איך זה עובד. לא נשבר, שלם. בואו נבדוק איך זה עובד בהתחה על הקיר. מוכנים? 1, 2 ושעה. אפילו אין סדק. הקרקן עומד כמעט בכל דבר שאנחנו נרצה להעביר את האייפון. אם זה בנפילות, אם זה בנסיעה, אם זה במים. כמעט כל דבר שאנחנו יכולים לגרום לאייפון והוא המשיך לתפקד ולעבוד כרגיל. אמרנו מים? יש בשוק עוד פטנט נחמד. באסלה אנחנו לא נעשה את הבדיקה, אבל נבדוק את זה באמבטיה. מוכנים לטבילה? עם הסבון. 1, 2, 3. שטוף אותו קצת. עובד? הוא יכול לעמוד בעומק של מטר, ב-30 דקות, ואין חדירה של מים. שוק האביזרים לטלפונים החכמים מגלגל בעולם 26.5 מיליארד דולר בשנה. בתוך 3 שנים הסכום אמור להיות כפול. גם אצלנו בישראל אנשים לא חוסכים על כיסויים, מגינים ושאר האקססוריז. זה אבנס ורובסקי. השנה הוצאנו ביחד 250 מיליארד שקלים על אביזרים שונים ומשונים בכל הצבעים, מכל החומרים. עולם האביזרים והכיסויים כבר מזמן עבר את השלב הפונקציונלי שלו. זה עולם שנהיה עולם של פשן, עולם של אופנה. אנשים בסופו של דבר שומרים על המכשיר שלהם יותר מעל הארנק שלהם. נגיד שאת עם הילדים בסוף שבוע בפארק, והם חושבים שזה בכלל פריסבי. ואם נפל? לא קרה כלום. הטריידנט, שזה מוצר שנועד לשמור על המכשיר בנפילות, אם נשפך עליו קצת מים, אם הילדים במקרה אכלו עליו. אז בואו נראה מה קורה. אם נשפוך טיפה, למשל קצת קוטג', חרדל, חינה, רסק עגבניות, דבר שילדים מאוד אוהבים. טיפה קולה מלמעלה. ילדים גם מורחים. איזה גועל. זה דוחה ברמות. האייפד מרוח כולו, אבל עובד. אחרי יום שלם של התעללות במכשירים, הגענו למסקנה שהגאדג'טים האלה עובדים, ובכל זאת החלטנו לקנח בהליכה על המכשיר. לא נשבר. גדול. ובכל זאת אל תנסו את זה בבית.